אגדת המלך והביצים, כתבה ריקי זקן. זהו סיפור על מלך עשיר מכל, אשר ביצים אהב לאכול. ביקש המלך מהמשרתים להגיש לו כל יום ביצים. ולא סתם ביצים, כי אם ביצים בצבעים. ומשרתיו של המלך הגישו לו בריצה ביצה צהובה. קילף המלך את הביצה הצהובה, ומה מצא בתוכה? מה הוא מצא? ביצה. קילף המלך ביצה סגולה, ומה מצא בתוכה? מה הוא מצא? ביצה. קילף המלך ביצה ירוקה, ומה הוא מצא בתוכה? מה הוא מצא? ביצה. המלך אל כל העם יצא ואמר, כולנו אנשים לבושים בצבעים, ובתוך הבגדים כולנו אנשים, כולנו שווים. אהבה נאהבה אחד את השני.